לרינה יש דרכון גרמני, לססון הטורקי יש יווני, לרמי יש דרכון פולני, למרות שהוא בכלל תימני. שאולי בקומבינה נהיה לי אזרח ארגנטינה, וכמעט פרצתי בבכי כשנודע לי שאחי הוא אזרח צ'כי. לחנה לפספורט אמריקאי, לאופר פורטוגלי ברזילאי, לנתן יש דרכון של סלבדור, ורק אני נותרתי מאחור. ורק אני, אין לי דרכון שני, מסתובב עם אותו דרכון שנים, כנראה אני אחד האחרונים. ורק אני, אין לי דרכון שני, מסתובב עם אותו דרכון שנים, כנראה אני אחד האחרונים. החברים אומרים לי תתעורר לפני שתאחר, לא הבנתי מה החיפזון, אם יש לי דרכון אז למה עוד דרכון? אז חבר אחד הסביר לי מה עושים, חבר שני מילא איתי תפסים, וחבר עוד מהקרב בתל פחר ניסה לגרור אותי למחר. חברים תודה רבה, אני לא מצטרף למסיבה, אני מקרה אבוד לא מסוגל להיות אזרח נפאל או פורטוגל או סנגל או של ספרד או טרינידד. בואו כולם. רק מי שיש לו דרכון אחד. אין לי דרכון שני, מסתובב עם אותו דרכון שנים, כנראה אני אחד האחרונים. כן רק אני, אין לי דרכון שני, מסתובב עם אותו דרכון שנים, כנראה אני אחד האחרונים. אנשים מצביעים עליי ברחוב, אומרים עוף מוזר, חייזר, אין לו דרכון זר. חברים, מה קרה? מה, נרדמתי בשמירה? זה לא תלוי בי? אני קשור לדרכון שלי למרות שהוא ישראלי. ליווה אותי בכל הנסיעות, אכל איתי, עשה איתי שטויות, היה איתי אפילו בבייג'ין, עשה איתי צ'ק אאוט וצ'ק אין. ברוסית בבקשה, בבקשה. И только я честно скажу, друзья, не пытаясь добыть второй дорогой, фраер скажете, но мне не нужен он. И только я честно скажу, друзья, не пытаюсь добыть второй дорогой, фраер скажете, но мне не нужен он.